אנחנו נמצאים בשטח התעשייה האווירית, היום מציגים לעיני מצלמות וידאו לפעם ראשונה את רקס, רובוט שכבר נראה מה הוא עושה. רקס למעשה סבל לכוחות חיר. במקום לפתח רובוט מאוד חכם ומתוחכם, פתחנו רובוט פשוט, בסיסי, שכל חייל חיר פשוט וממוצע יכול לטפל. הדבר הזה למעשה אמור לסחוב 250 קילו של ציוד, תחמושת, מים, כל מה שלמעשה החייל צריך כדי לספק את עצמו בשטח, בתנועה של יומיים שלושה. החיה הזו שקוראים לה רק סוחבת. הוא לא מאוד שקט, זה מבצעי הדבר הזה? כוחות בשטח יכולו להסתובב עם חיה כזו שהולך איתם ועושה המון רעש? למעשה הדבר הזה לא מיועד לכוחות מיוחדים, הדבר הזה מיועד לכוחות חיר, לפלוגה המסייעת של אותו כוח חיר, ומטרה שלהם באמת לסחוב את הציוד הכבד והגדול. לאו דווקא לכוח שמתגנב אל תוך היעד, אלא לכוח שבא ומתחזק ומתספק, לכוח שנשאר מספר ימים בתא שטח מסוים. זה חוסך את כל מה שראינו נניח מלחמת לבנון השנייה, שהיו צריכים להסיק, להביא ממסוקים מים ומזון ללוחמים. הדבר הזה יכול לפתור ולמעשה לתחזק אותם במשך תקופה ארוכה יותר באותו יעד. עכשיו, מה הופך את רקס מכלי רכב לרובוט? מה הטכנולוגיה שנמצאת בפנים? מה שאתם ראיתם בהדגמה זה למעשה בחור שהוביל את הרכב, והרובוט למעשה נסע בעקבותיו, נסע אחריו. על החייל עצמו שמוביל את הרובוט יש איזשהו משיב שהרובוט הזה יודע לקלוט, והרובוט מחכה את נתיב הצעידה של החייל. למעשה החייל משאיר מאחוריו פירורי לחם וירטואליים כאלה, והרובוט בא ונוסע ומחכה בדיוק את הנתיב נסיעה שאותו חייל עושה. אם ראיתם שם את הסללום הזה שהרובוט ביצע, זה בדיוק היה על אותו סללום שביצע כמה מטרים לפניו אותו חייל שהוביל אותו. ניתן לתכנת אותו לכל שימוש אזרחי גם, או שזה בעיקר מיועד באמת לשימוש צבאי ביטחוני? הדבר הזה למעשה מיועד לסחוב עבורך את הציוד. אתה רוצה לשים עליו 200 קילו של תפוזים, אתה רוצה לשים עליו 200 קילו של מים, אתה רוצה שהדבר הזה יעקוב אחריך בסופרמרקט, זה אפשר לעשות. אתה רוצה שבאתר בנייה לסחוב עליו את הבלוקים, במקום שתצטרך לשאת אותם בידיים, ניתן לעשות את זה. למעשה, האפליקציות כאן הן אינסופיות, אנחנו מגישים ללקוח איזושהי אופציה לסחוב רבע טון של כל מה שהוא רוצה. והרקס כבר נמצא היום ביחידות מסוימות, או שהוא כבר מבצעי? אנחנו עכשיו השלמנו את הפיתוח, ואנחנו נמצאים למעשה בשלב האחרון של ניסוי מפתח אחרי שמסתיים הפיתוח. יש הרבה מאוד התעניינות בעולם, ואנחנו משוכנעים שבחודשים הקרובים הוא גם יגיע לניסויים מבצעיים בכל מיני צבאות.